מה עכשיו? זאתי רק שומעת רוצים לקנות עכשיו. איזה עכשיו? העיקר למכור. כן, שרית לי משהו. אני מתי אשלח לך עכשיו? למה עכשיו רגע, לא יודעת מה אני רוצה בכלל. בסדר, בדיוק, דברי איתו לפני שאת קופת אחד העם. לא שבעה, כששבעים מהעבודה כבר לא מעניין כלום. כן. לא שבעה, היא רעבה, זה בסדר, אבל רק כשרעבים מצליחים. אחד העם, 57. אז עוד מעט נשים לך מרדים, עוד מעט. עכשיו, כשאני רוצה לעשות פה, אוקיי, אז אני עושה כאן טיפה צבע. פה אפשר לעשות הצללה, את רואה? פה אפשר לעשות שערה שרה, פה אפשר לעשות... לדעתי זה כואב יותר בגלל המחט, נכון? בטח. כי זו מחט אחת. אתם רואות ואני עושה פה אין לה בכלל צבע וכל זה. אתם יש רואות לה פה שיש לה גבות ממש צבע? דלילות. כן. אתם רואות שפה יש צבע. השרידים של הצבע. אין לכם פה מזגן? יש, אבל המזגן לא, הכנסתי אותו לזה קיצר. יש, הכל. אבל למעלה הדלקתי את כל המזגנים של החדרים ולמטה. סתם שאלה, אם את לא מאורגנת רק נכנסת הביתה, למה לא דווקא לבוא לסיוון? אני לא ידעתי, אמרתי לו בואי נלך שרית לסיוון, החליטה. נלך למיטל. לא, בשבילך, את יודעת. אני לא הייתי צריכה לעשות, אבל מה לעשות, יאללה. לא, שטויות, זורמים, אבל סתם בשבילך. אני פעם הבאה אצל מיטל, לא רוצה לבוא. הכי כיף אצל מיטל.